אחרי שאתמול אושר פינוי של תושבי אשקלון מחוסרי המיגון, היום גם תושבי קריית שמונה פונו לבתי הערכה. לא לכולם ניתן למצוא מקום. כאן נכנסות יוזמות פרטיות כמו קיבוץ יד השמונה, שם מארחים מתחילת המתקפה 150 מפונים מהדרום על חשבונם, ומשם מצטרפות אלינו איילת רונן, מזכירת היישוב, ורביד מצרפי שהתפנתה לשם עם משפחתה. שלום לשתכן. שלום. שלום. רביד, כמה זמן אתם נמצאים שם? אנחנו כאן בדיוק שבוע. אז מה בסופו של דבר הכריע את הכף לקום ולהתאוורר? אז ככה, ביום רביעי בשבוע שעבר נפל טיל צמוד לבניין שלי, כשאני עם 3 ילדים בבית, בית ללא מיגון, ללא ממד, קומה האחרונה, כשכל פעם אנחנו צריכים לרוץ במדרגות, ונפל באמת טיל צמוד אלינו. היה שם הרס גדול והרבה בלגן, מה שהכניס אותי להתקף חרדה מתמשך, לבכי בלתי פוסק, ואמרתי לבעלי, די, אי אפשר להישאר פה. אז הגענו למקום המדהים הזה. רגע, אז לפני שהגעתם למקום המדהים הזה, איך מתחילים לחפש פתרון לבד? איך מתחילים לחפש פתרון? בוכים הרבה, ומתחילים לשאול אנשים שאנחנו מכירים, אם מישהו הגיע לאנשהו, אם יש לאן ללכת, פינוי עצמי, מה שנקרא. כשאתם יודעים לכמה זמן אתם עוזבים את הבית? לא. לא. אז בשלב הזה אנחנו נכניס את איילת לסיפור. מה מתארגן? שלום לכם. מה מתארגן שם? אז אצלנו אנחנו שומעים כמובן את כל המצב בארץ, וניהלנו פחות או יותר שיחה, אפילו לא ישיבה, עם אפרת, סמנכ"לית המלון, כשמנהל המלון בכלל נמצא כבר במילואים, והתחילו טלפונים, ואמרנו, אנחנו רוצים לקבל אותם, לא משנה מה. זאת אומרת, בלי לדעת מי יעמוד מאחורי זה, כמובן שאין מדינה בתמונה, אין כלום. ואמרנו, קודם כל מקבלים, אחר כך בודקים איך. והטלפונים הגיעו ורק התגברו, וזה היה מדהים, כי זה מין צעד של אמונה כזה, כשמדובר במימון מאוד מאוד גדול, בעיקר של ארוחות, של מערך, והאנשים האלה מתחילים להגיע, האנשים המדהימים, והמשכנו להגיד כן, והדבר המדהים שקרה, באמת, יד אלוהים, אין לי צורה אחרת להגיד את זה, שבאותו זמן מתחילים אנשים, גם שלנו בתוך היישוב, וגם מסביב, להגיד, בואו נפנה לתורמים, בואו נראה מי יכול לעזור, תורם אחרי תורם, אנשים קטנים של $100, $200, אוהבי ישראל בחול, יהודים מארצות הברית, אנשים שחיים בארץ, התחילו לתרום. באמת, אני חייבת להגיד, המסה הגדולה זה אוהבי ישראל בחול, שאמרו, אנחנו בתוך זה. וזה לא יאומן, ככה זה יצטבר, ואנחנו אמרנו לאנשים המדהימים האלה, יש לכם עוד יומיים להישאר כאן, יש לכם עוד 5 ימים להישאר כאן. אפשר עוד קצת, כי הרי אם לא, ואין מימון, זה בור לא נורמלי. כן. ופשוט ככה זה קרה, אנחנו מחוברים אליהם בנשמה, אנשים מדהימים עם סיפורים קשים, עם ילדים קשים, עם סיפורים קשים, והם פשוט יכולים להיות כאן איתנו, ועם ישראל פשוט מגיע יום יום בכמויות, עם בגדים, עם צעצועים, עם מתנות, עם הפעלות, נכון? הכל מהכל. זה מהעניין שאנחנו הגענו עם בגדים קצרים מאשקלון לפה, ודאגו לנו להכל. זה בגדים, זה כביסות, זה אוכל, הפעלות. הילדים פתאום בחוץ, פתאום משחקים, רואים עוד ילדים. זה מדהים. זה מדהים, זה ארוחות, זה פינוקים, אתם רואים גם פה, זה הפעלות, כל היום הפעלות ברמה שכבר כאילו, אנחנו לא יודעים איך להכיל את כל הנתינה הזאת, באמת, זה מדהים. זה מאוד מרגש, בכלל כל ההתגייסות של החברה האזרחית, זה משהו שמחזיק את כולנו, אני חושבת, מרגש את כולנו עד דמעות, אבל העובדה שבאמת מדובר באנשים שמממנים את הדבר הזה, כל פעם אומרים לכם עוד יומיים, עוד 3, יש מחשבות על משהו לטווח הארוך, שאת כולם כמובן מכינים למערכה ממושכת בשלב הזה. אז כרגע אנחנו עושים את המאמצים של יד השמונה באופן עצמאי, עם הנהלת המלון, עם אנשים טובים ביישוב, לגייס עוד ועוד אנשים שיעמדו בשביל שאנחנו נוכל לתת להם את האורך נשימה, שיש להם עוד קצת להישאר, וכמו שאמרת, מי יודע אם תיפתח מערכה נוספת. המועצה מגבה, המועצה האזורית מטה יהודה מגבה עם אנשי מקצוע, ויש כאן, עומדת פה לידי יועצת ומרכזים ושל פעילויות, אנשים באים בהתנדבות, פשוט לעשות את הפעולה הזאת פה,
כולם נותנים יד, אבל בסוף המימון זה אנשים טובים, כרגע בעיקר מחול, פשוט שממשיכים. לא יודעת, אין לי תשובות. יום יום אנחנו אומרים מה יהיה מחר. כל יום בעיתו. ממש. עכשיו אנחנו עד יום שני, יודעים שכנראה אנחנו בסדר, ונשתדל גם להמשיך הלאה. ממש ככה. כן. מהצד שלנו, בכל פעם שאנחנו בעצם מבינים שאוטוטו צריך לפנות את החדרים, אז מהרגע מגיעה ההבנה הזו, זה ממש התקפי חרדה. אנשים פה יושבים ובוכים כי אין לנו לאן לחזור, באמת אין לנו לאן לחזור. כן. אמנם יש בית שעומד, אבל אין מיגון, אי אפשר לחיות ככה. מבחינת העירייה אנחנו לא מקבלים גם שום מענה, אז אין לנו לאן לחזור. אז כל פעם שאומרים נגמר המימון, אנשים פה זה התקפי חרדה, ממש. ואתם יודעים בכלל מי הכתובת שלכם מבחינת הגורמים הרשמיים, מבחינת המדינה, רביד? למי אתם פונים? מבחינתנו זה העירייה, מוקד 106, שאתמול התקשרנו הרבה פעמים ולא היו להם תשובות שסיפקו את הדעת בכלל. אני חושבת שגם הם, אין להם את ההבנה מה הם אמורים לעשות. אני יודעת שאחר כך מילאתי טופס, פנייה רשמית לגורמים, ואף אחד לא חזר אליי עד עכשיו. זאת אומרת, אומרים לי, את תתפנית עצמאית, בסדר, אבל את יכולה לחזור הביתה. מבחינתם אני יכולה לחזור הביתה, אני לא מבינה איך זה יכול לקרות. כן. וזה רק יגדל, המספרים רק יגדלו. אז אנחנו מלון קטנצ'יק, מלון יד השמונה, קטנצ'יק, 50 חדרים, צוות שעובד סביב השעון פשוט בשביל לעזור במצב. מה יקרה עם עוד אנשים? והרשימות שלנו רק מתמלות, אנשים שמבקשים לבוא. אז באמת המדינה צריכה להתעורר ולעשות את המקסימום. ממש קורה כאן משהו, אין מה לדבר. שבועיים אחרי. שבועיים אחרי, בדיוק. כן. בדיוק. זמן טוב. כן. זמן טוב להתעורר. זה רק גם להתעורר עכשיו בתקופה הזו, וגם להתחיל לראות קדימה, כי באמת העיר אשקלון לא יכולה להמשיך להתקיים בלי מיגון, וזה מה שחייב לחשוב עליו. ברור. רביד, מאחלת לך באמת... לפעם הבאה בעצם. ברור, מאחלת ימים של שקט